בוא נפרוץ לבקתה, נתפוס אנחנו את הרול. מה? יש פה עצים, אפשר לאלתר מקלות כפה? תן לנו סיכויים, לא. אם זה יעבוד, אני אוכל לצחוק על גורי בארוחות שבת לנצח. מה פיקטוטן? חכה. נקווה שהחבר'ה קרובים. מספיק קרובים משלך? פחות משעה הבריטים מגיעים. כולם לעבור על ציוד. תשתיקו כל דבר שמרשרש, לנשום בשקט ורככסו להיות. כל רעש קטן יכול לסכן אותנו. אנחנו צריכים להיות שקטים כמו... חתול בחדר כספות. התכוונתי להגיד אוויר, אבל... מטאפורה מעניינת, שיהיה חתול. כמו בתדריך. אנחנו פורצים דרך הדלת הראשית, דן וגאולה, אתם נשארים כאן וחוסמים נתיב בריחה. ועכשיו כולם בשקט מוחלט. יש עוד 2 דקות. תתכוננו. ותיזהרו. הוא חמוש ומסוכן. לא אחרי שנתפוס את רובסון פלח קינוח מאיזה מסעדה. אתה מדבר על שטויות שאת פחדת? עלית עליי. הבריטים, כבר? הם גם. פעל.